פרק זין. ולבני יששכר תולה ופואה ישוב ושמרון ארבעה, ובני תולה עוזי ורפיה ויריאל ויחמי ויבסם ושמואל, ראשים לבית אבותם לתולה, גיבורי חיל לתולדותם, מספרם בימי דוד 22,600. ובני עוזי יזרחיה, ובני יזרחיה מיכאל ועובדיה ויואל, ישיה חמישה ראשים כולם. ועליהם לתולדותם לבית אבותם גדודי צבא מלחמה 36,000, כי הרבו נשים ובנים. ואחיהם לכל משפחות יששכר גיבורי חיילים 87,000, התייחסם לכל. בנימין, בלע ובכר ודיעאל שלושה. ובני בלע, עצבון ועוזי ועוזיאל ורימות ועירי חמישה, ראשי בית אבות גיבורי חיילים, והתייחסם 22,034. ובני בכר, זמירה ויואש ואליעזר ואליוענאי ועומרי ורמות ואביה וענתות ועלמת, כל אלה בני בכר. והתייחסם לתולדותם ראשי בית אבותם גיבורי חיל 20,200. ובני ידיעאל בלהן, ובני וילהן יעוש ובנימין ואהוד וכנענה וזיתן ותרשיש ואחי שחר. כל אלה בני ידיעאל לראשי האבות גיבורי חיילים 17,200, יוצאי צבא למלחמה. ושופים וחופים בני עיר, חושים בני אחר. בני נפתלי, יחציאל וגוני ויצר ושלום, בני וילה. בני מנשה, אסריאל אשר ילדה, פילגשו הארמיה, ילדה את מחיר אבי גלעד. ומחיר לקח אישה לחופים ולשופים, ושם אחותו מעכה, ושם השני צלופחד. ותהיינה לצלופחד בנות, ותלד מעכה אשת מחיר בן, ותקרא שמו פרש, ושם אחיו שרש, ובניו אולם ורקם, ובני אולם בדן, אלה בני גלעד, בן מחיר, בן מנשה. ואחותו המולכת ילדה את איש הוד ואת אביעזר ואת מחלה. ויהיו בני שמידע אחיין ושכם ולקחי ואניעם. ובני אפרים שותלח וברד בנו ותחת בנו ואלעדה בנו ותחת בנו. וזבד בנו, ושותלח בנו, ועזר ואלעד. והרגום אנשי גת הנולדים בארץ, כי ירדו לקחת את מקניהם. ויתאבל אפרים אביהם ימים רבים, ויבואו אחיו לנחמו. ויבוא אל אשתו, ותהר ותלד בן, ויקרא את שמו בריעה, כי ורעה הייתה בביתו. וביתו שארה, ותיבן את בית חורון התחתון ואת העליון, ואת אוזן שארה, ורפח בנו, ורשף ותלח בנו, ותחם בנו. לעדן בנו, עמיהוד בנו, אלישמע בנו, נון בנו, יהושע בנו, ואחוזתם ומושבותם בית אל ובנותיה, ולמזרח נערן, ולמערב גזר ובנותיה, ושכם ובנותיה, עד עיה ובנותיה. ועל ידי בני מנשה, בית שאן ובנותיה, תענך ובנותיה, מגידו ובנותיה, דור ובנותיה, באלה ישבו בני יוסף בן ישראל. בני אשר ימנע וישבה וישבי ובריעה וסרח אחותם,
ובני וריעה חבר ומלכיאל, הוא אבי ויר זית. וחבר הוליד את יפלט ואת שומר ואת חותם ואת שועה החותם. ובני יפלט פסח ובמהל ועשבת, אלה בני יפלט. ובני שמר אחי ורוהגה וחובה וארם. ובן הלם אחיו צופח וימנע ושלש ועמל. בני צופח סוח וחרנפר ושועל וברי וימרה, בצר והוד ושמע ושלשה ויתרן ובערה. ובני יתר יפונה ופספה וערה. ובני עולה ארח וחמיאל וריציה. כל אלה בני אשר ראשי בית האבות ברורים גיבורי חיילים, ראשי הנשיאים, והתייחסם בצבא במלחמה, מספרם אנשים 26,000.